נכון, יהודים שרצו להתפעל בכותל המערבי נאלצו להסתפק בתצפית מהר ציון, ושם גם עלו בתשעה באב. בואו נקשיב לשיר שכולנו מכירים שנכתב בדיוק על התקופה הזו. איך השוקות המים, כיכר השוק ריקה, ואין מוקד את הרבנים, רק את העתיקה. ובמרות אשר בסלע, והלינות רוחות, ואין יחיד ים המלח, וקרב ילד יחוד. שמח לסיפור הזה? אם אתם מתעקשים, בואו, מתקדמים 19 שנים קדימה. היה אז בוקר היום השני למלחמה בירושלים, האופק כחבר במשרד. היינו בעיצומו של הקרב, גבעת התחמושת. לחמנו שם מזה 3 שעות. מתנהל קרב השני, קטלני. הירדנים נלחמו. הגענו לקיץ שנת תשכ"ז, 1997. המצב בארץ מתוח ומכל עבר מאיימים אויבים במלחמה. מצרים בדרום, סוריה בצפון והירדנים במזרח. ואכן מלחמת ששת הימים מתחילה. פגזים, יריות וטנקים בכל מקום. גם באזור ירושלים פורצים עקבות נגד הצבא הירדני. הפעם כבר לא משאירים את ירושלים. המטרה, איחוד העיר. בואו נשמע איך זה היה. השעה 10:20, השבעה ביוני, ברגע זה, יחד עם סגן הרמטכ"ל בג'יפ ואלוף הפיקוד, אנו עוברים את שער האריות. לא יאומן, חיילים נמצאים על הר הבית. אני ממש יכול לדמיין אותם מנופפים בדגלים משערים התקווה. שימו לב, אין הרב גורן, הרב הראשי לישראל. בואו נראה מה הוא אומר. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה! זה הזמן למחוא כפיים, סוף סוף חזרנו למקומות הקדושים ביותר. וכך באמת חוברה ירושלים, כמו שניבלה דוד המלך בתהילים, ירושלים הבנויה, עיר שחוברה לה יחדיו. ובאמת, ירושלים מאוחדת מאז, עם תרבויות שונות וריחות שונים המיוחדים רק לה. וילדים, יש לנו משימה חשובה מאוד. מה? לשמור שכך יישאר לעולמים. ירושלים שלמה עם המון אהבה. I'm not afraid of the dark.
עכשיו הנושא הזה לא כל כך משעמם. תודה רבה, מדריך. לא חשבתי שאפשר ללמוד כל כך הרבה על ירושלים. תם טקס יום ירושלים. לשירת אני מאמין והתקווה, הקהל מתבקש לנו.